שלום ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק. היום אני רוצה ללמד אתכם איך אנחנו בעצם מייבאים נתונים לתוך האקסל מתוך האינטרנט. היום בהרבה מקרים אנחנו רוצים בעצם לייצר לנו איזושהי חוברת עבודה, קובץ אקסל, שבעצם מזין את עצמו מתוך אתר אינטרנט, אם זה לדוגמה בשערי מטבע, אם זה לדוגמה מניות, אתרי מניות שאנחנו רוצים שיתעדכנו אצלנו בקובץ. וכמובן, בדרך כלל אנחנו עושים את המחז איזשהו פעולות מסוימות, חישובים או דברים מסוימים, אבל בעצם אנחנו רוצים ליצור איזשהו קישור לתוך אתר אינטרנט. אז היום, האמת שזה הרבה יותר קל לחבר אתרי אינטרנט לתוך חוברת אקסל, ואנחנו נראה לכם שתי אפשרויות לעשות את זה. אחד, אתם תראו גם בתוצאה את האפשרות ומה עדיף. אז בשלב הראשון אנחנו משתמשים בעצם בנתונים, בכרטיסיית נתונים. אנחנו הולכים לכרטיסיית בתפריט, לתפריט הנתונים, ויש לנו פה לחצן שנקרא מהאינטרנט. אוקיי? שימו לב שנפתח לנו פה איזשהו חלון. אני אעבור לאתר שממנו אני רוצה לשאוב את הנתונים. אוקיי? פה זה אתר של בנק ישראל. אני אעתיק בעצם את כתובת האינטרנט מהאתר הזה, יחזור חזרה לקובץ האקסל וישתול אותו פה בתיבה הזאת, בתיבת הכתובת. אוקיי. קונטרול V כדי להדביק, ואני אלחץ על עבור. אוקיי, בוא נגיד קצת החלון הזה. אתם רואים שכבר אתם רואים את בעצם את דף האינטרנט בתוך החלון הזה של שאילתת אינטרנט. שימו לב שהחלון הזה בעצם מראה לנו את דף האינטרנט, ובצד שמאל אתם רואים שיש פה מין חצים קטנים כאלה בצבע צהוב, שברגע שאני עומד עליהם הם נהפכים להיות ירוקים, ומסמנים לי את האזור שממנו בעצם ישאבו הנתונים. אוקיי, אז יש לי פה בעצם שתי חצים, אחד זה כנראה פה באתר הזה, אחד אחראי על הכותרת, והשני אחראי פה על הטבלה הזאת של הרי המטבע. בואו אנחנו נלחץ על הכפתור הירוק הזה, אוקיי, אתם רואים שהוא משתנה ל-V, ואני בעצם נלחץ על פה על יווה. אוקיי, מה שאתם רואים עכשיו בעצם זה שהאקסל מייבא את הנתונים. הוא שואל אותי איפה אני רוצה שישפוך לי את אותם נתונים, אני אומר לו בסדר, תשפוך לי אותם לתוך תא מיטה A1 והלאה. נלחץ על אישור, לוקח לו כמה שניות, הוא בעצם מתחבר לאתר ושואב משם את אותם נתונים. אוקיי, אתם רואים כרגע מרקע שחור, אבל אתם רואים שהשעון חול הזה בעצם, זה לא כבר לא שעון חול, הוא מזמן, אבל השעון שמראה אינדיקציה שזה עובד, הנה, הוא הביא אותם. אוקיי, מכיוון שיש אתרים שאתם תראו שהם יותר מסודרים, יש אתרים שהם פחות מסודרים, יש אתרים שהריבועים האלה הכחולים עם החצים הצהובים בצד ייקחו לכם רק את הטבלה, ויש כאלה שלוקחים מהם כל מיני כותרות. פה באתר בנק ישראל הספציפי הזה שאני מדגים, אתם רואים שהוא לקח לי כל מיני כותרות שקיימות שם. זה פחות מעניין אותי. מה שמעניין אותי בעצם זה הדבר הזה. אוקיי, זה הטבלה שאותה רציתי לייבא. אוקיי, עכשיו עדיין בכרטיסיית הנתונים, בתפריט הנתונים, אני יכול ברענן הכל לפתוח את הכפתור הזה ולהגדיר את מאפייני החיבור. בואו נפתח שנייה את החלון הזה, אני רוצה להראות לכם משהו, ויש פה כל מיני דברים שכדאי לדעת אותם. פה קודם כל יש מסומן הפוך רענון רקע לזמין, זאת אומרת ברגע שנלחץ על רענן אז הוא יתחבר לאותו אתר שיצרתי חיבור אליו וירענן את הנתונים, זאת אומרת ייבא לי את הנתונים, זאת אומרת ביום למחרת מן הסתם ישתנו השערים, והשערים האלה גם כן ישתנו. יש לי אפשרות פה לרענן, להגדיר אותו שירענן באופן אוטומטי כל מספר דקות. יש לי אפשרות להגיד לו שירענן את הנתונים בכל פעם שאני פותח את הקובץ. אוקיי?
ועוד כל מיני דברים ש... ועוד כל מיני דברים שאני לא רוצה להיכנס להם כרגע, אבל זה הדברים החשובים, שאתם יכולים פשוט להגדיר מתי אתם רוצים שיהיה רענן את, את הנתונים האלה, או שבכלל לא יהיה רענן וכדומה. אוקיי? אז זה בעצם, שיטה אחת, שאתם רואים שהוא מביא לנו הרבה טקסטים שהם לא כל כך נחוצים לנו, אבל בסופו של דבר הוא מביא לנו את הטבלה הזאת שרצינו של המטבעות. דרך אחרת, אם ראיתם, יש לי סרטונים באתר שלי, גם באתר וגם בערוץ היוטיוב שלי, שאני מסביר קצת על הכלי המאוד מאוד מיוחד והחזק הזה שמייקרוסופט הכניסו לאקסל, שזה ה-Power Query. אוקיי? זה בעצם יצירת שאילתות לייבא נתונים. ודרך ה-Power Query יש לי אפשרות לייבא מהאינטרנט נתונים. אוקיי? זה מאוד מאוד מזכיר את הכרטיסייה הזאת של הנתונים. אוקיי, בואו אנחנו נעבור לגיליון חדש, ויש לי פה מהמתונים, בכרטיסיית הנתונים יש לי פה מה שראיתי מקודם מהאינטרנט, ובפאור קווירי, ואם אין לכם את זה באקסל שלכם, אתם יכולים להוריד את זה בחינם, פשוט תרשמו בגוגל פאור קווירי, ואתם תגיעו להורדה ממייקרוסופט, וברגע שתתקינו את זה, יהיה לכם את הכרטיסייה הזאת. זה מאוד מאוד, הכלי הזה הוא מאוד עוצמתי, מאוד. ופה יש לנו פשוט, גם כן, אני נלחץ מהאינטרנט, יפתח לי פה חלון שאילתה שבעצם שואל אותי, או מחכה שאני אזין לו את כתובת ה-URL, שזה כתובת האינטרנט, אני אעשה Ctrl-V, כי בעצם יש לי את זה בזיכרון של המחשב, את הכתובת שהעתקתי מקודם, אני נלחץ על אישור. אוקיי? שימו לב, הוא מתחבר בעצם לאתר, ובעצם מייצר לי פה שתי טבלאות, טבלה אחת, שזו הטבלה שאותה אני רוצה. אוקיי, אתם רואים שהוא ייבא לי את הטבלה בצורה מאוד מאוד יפה, אני אטען את זה לגיליון. אוקיי, ווואלה. נסגור שנייה את החלון של השאילתות של הפאור קורי, ואתם רואים בעצם שהוא יצא לי טבלה על גבי הגיליון, עם הפרמטרים בצורה מאוד מאוד יפה, בלי כל הזבל, אני קורא לזה זבל, אבל בלי כל בעצם הכותרות האלה שהוא זרק שם, פשוט הוא זיהה שם איזושהי טבלה מאוד מאוד מסודרת, והביא לי אותה לפה, וכבר הפך אותה דרך אגב לטבלה, לטייבל, מה שנקרא, לכלי טבלאות. אתם רואים שאני נמצא פה בתוך הטבלה הזאת, נפתח לי כרטיסייה נוספת שנקראת כלי טבלאות, גם עליה דיברתי בחלק מהסרטונים, כלי גם כן מאוד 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 יעיל לעבוד איתו, אני מאוד מאוד אוהב את הכלי הזה, וכמובן גם את הדבר הזה אנחנו יכולים, להגדיר גם כן רענון של נתונים, קישור של נתונים וכדומה. אז זה שתי האפשרויות בעצם להביא ולקשר חוברת עבודה, קובץ אקסל, אל דף אינטרנט שאנחנו רוצים. אז עד כאן, אני הייתי שלומי, ותודה שהצטרפתם אליי. נתראה בסרטון הבא. ביי להתראות.